בועז העצני, האם אם הממשלה הזו בהרכבה, ודרור למשל אומר את הדברים, אחרים אומרים את הדברים, הגיעו עוד אנשים מאותו מין ומאותה קונספציה, האם אפשר להגיע להכרעה עם הממשלה הנוכחית? בהרכבה החדש. לא יודע איך הדברים התגלגלו. בהמשך לדבריו של דרור, אני מצטער, אני לא מכליל את עצמי בכולנו. לכו אחורה לכל מה שכתבתי ב10 השנים, ב15 השנים האחרונות, כולם תקפו את המדיניות הזאת, יומם ולילה, ולחלוטין לא הסכימו, ותקפתי גם את מה שנקרא הימין, בטח את השמאל. הייתה פה מדינה מטורפת, שנתנה חשמל ומים למי שיורה עליה, כשהוא יורה עליה. לא, היא גם נתנה כסף. בועז יותר גרוע מזה. המדינה הזו, גם המדינה, ומי שעמד בראשה, ראשיה, אפשרו לחמאס לגדול ולגדול ולהתעצם ולקבל כסף ולקבל נשק, וראינו את התוצאות בשבוע שעבר. ולרשות, סליחה, כולם אומרים חמאס חמאס, כמו שאומרים נאצים ולא מזכירים את הגרמנים, כן? זה לא החמאס זה לא איזה חייזרים שהגיעו ממאדים והשתלטו על המסכנים בעזה, זה הערבים של עזה, זה הרשות הפלסטינית פה, הם אותם נאצים בדיוק, אין שום הבדל. לכו לספרי הלימוד של הרשות הפלסטינית, דלאל מוגרבי הרוצחת של כביש החוף, שירתה בצלמת טבע בראש, איך שהם נחתו ב-78 שם במעגן מיכאל, ואחר כך בקרב באוטובוס כביש החוף המפורסם, כשהוא התחיל להידלק, היא חטפה תינוק מהידיים של האם שלה וזרקה אותו לאש, והיא גיבורת תרבות ברשות הפלסטינית, טורנירים על שמה, רחובות על שמה, בתי ספר על שמה, היא מופת ממערכת החינוך של אלה שלא מדברים עליהם אף מילה רעה, שזה הרשות הפלסטינית, שרק לפני חודש אבו מאזן עם הדיבורים הנאצים שלו בגרמניה, כן? ואנחנו מסכימים עם זה, ואנחנו נותנים לו לחיות, ואנחנו נותנים להם תעודות VIP ונותנים להם כסף. אלה נאצים בדיוק כמו החמאס, אין שום הבדל ביניהם. אלה יש להם אידיאולוגיה דתית כדי להגיע לאותה מטרה, ולאלה יש אידיאולוגיה לאומנית כדי להגיע לאותה מטרה. אלה שניהם קבוצות נאציות שהיינו צריכים לחסל אותם, ובמקום זה הכניסו אותם לארץ, את כנופיית רמאללה, נתנו להם את עזה ויהודה ושומרון. עכשיו, מה קרה שהטויוטות והפגזים הגיעו מעזה ולא הגיעו מיהודה ושומרון? כי ביהודה ושומרון יש התיישבות יהודית שמכתיבה לצה"ל להגן עליה ולהיות בשטח. לכן לא יורים מעזה, לכן מחבלים לא הגיעו לכפר סבא בראש העין שנוגעים בגבולות אושוויץ של הקו הירוק, כן? ובראש העין ובכפר סבא לא מבינים מה הבעיה בכלל, כי הם לא נתקלו בה. כי בנו סוכה בחווארה. הסוכה בחווארה שומרת על כפר סבא ועל תל אביב. הם הגיעו לבקר באופקים, 23 קילומטר מגבול אושוויץ של עזה, כן? 23 קילומטר. תל אביב היא 20 קילומטר מהקו הירוק. כך שאנחנו עושים לעצמנו איזו הפרדה עדיין בתוך הבית משוגעים, לא יצאנו, כן? שאלה ברמאללה הם בסדר, להם ניתן את עזה, כן? הרי הסכנה הכי גדולה עכשיו, שאנחנו פעם אחת נשלח את ילדינו להיהרג, כדי לכבוש את עזה, כדי לתת אותה לרשות, ואחר כך הרשות לא יכולה להחזיק אותה, כי התושבים המקומיים יחסלו אותם, כמו שהם עשו כבר ב-2007. הרי אנחנו ב-2005 נתנו את עזה למי? לרשות. ובא חמאס וחיסל אותם ב-2007, כי צה"ל לא היה שם כדי להציל אותם. טוב, ביהודה ושומרון צה"ל נמצא להציל אותם, אבל יש גם את ההתיישבות. שמע, לכן, בוא תסיים, כן, לכן, ביהודה ושומרון אין פלישה לתוך הערים שמסביב, וצריך להבין, מצב כזה ביהודה ושומרון זה סוף המדינה בקלות, בלי בעיה בכלל. כך שלכן בעזה יש את זה, וביהודה ושומרון אין את זה.
בועז, אני רוצה את מבטך הפרשני-עיתונאי. האם הקבינט בעצם התחיל להתרכך? כלומר, שבוע ראשון אני ראיתי איזה מין תקיפות גדולה מול העזתים. בוא נעזוב כרגע את יהודה ושומרון ואת הרשות, ונדמה לי שהתחיל ריכוך. אתה גם חושב כך? כן, וצריך להבין גם למה. כי מהרגע שלנו... לא, לפני כן, בועז, לפני כן תגיד מהו הריכוך, ואחר כך תגיד למה. הריכוך הוא לתת עזרה הומניטרית לאלו שמחזיקים את בני הערובה שלנו, נשים ותינוקות, וכמובן גברים, כן? לתת להם עזרה הומניטרית, במקום להגיד להם תמותו, או שתיתנו את בני הערובה. לא תקבלו כלום, תמותו אם אתם, המספר 2 מיליון הוא שקר, כמו כל המספרים שלהם, שאנחנו ממהרים לקנות אותם, אין שם 2 מיליון, יש שם 1.5 מיליון. זה לא משנה עכשיו. אבל כל 1.5 מיליון הזה, אתה יודע מה? 3 מיליון, תמותו כולכם בצמא וברעב, ואנחנו נפגע לכם בכל דבר שמאפשר לכם לחיות, כל עוד בני ערובה לא אצלנו. אחר כך נדבר על הומניטרי. הומניטרי תמורת הומניטרי. עכשיו, יש... מה אנחנו עושים? רגע, בנקודה הזו, ואני מסכים איתך לגמרי, פה העליתי את זה עוד לפני שבוע, דע לך. מה אנחנו עושים עם האמריקאים, עם הגרמנים, עם האנגלים, עם הצרפתים והקנדים ואחרים שתובעים מאיתנו, אנחנו תומכים בכם, אבל ההומניטרי. הנה הבעיה, אנחנו בידיים שלהם. למה? כי הפכנו את הצבא לדוגמית, כן? הפכנו אותו לשטוח, למצומצם, לא אגרנו תחמושת לשנה לחימה, זה סכומי עתק, בסדר? מדינה שרוצה לחיות ולא להיות תלויה במישהו אחר, חייבת להכין את זה לעצמה. נתנו לבדואים לעשות את צאלים לטיילת, כן? לא נערכנו לתסריט שמדינה כמו מדינת ישראל צריכה להיות ערוכה אליו, תמיד, שיהיה השלום הכי גדול והשקט והשגשוג והזה, תמיד צריך להיות גם מלאים וגם גודל של צבא, מפלצתי, ענק, כדי לגבות מצבים כאלה. היום אנחנו תלויים באמריקאים, אנחנו תלויים בנושאים מטוסים שלהם, תלויים בהספקה ברכבת האווירית של הפצצות מטוסים וכל זה, חשבנו להסתמך על המאגרים שלהם בארץ, והם פתאום לקחו את זה לאוקראינה, לא נגדנו, אבל פתאום אין, פשוט אין פגזי ארטילריה בעולם היום, כן? לא ייצרנו לעצמנו, מה שאנחנו מייצרים זה הכי טוב בעולם, יותר טוב מה שכל אחד אחר, ואנחנו קונים מהם, כן? הסתמכנו עליהם, וכלומר, חלק מהמחדל ומהרשלנות, ומהבריחה מהמציאות של כל הממסדים פה, זה גם בהיבט הזה, ברגע שאין לך פצצות למטוסים, אתה לא מסוגל להגן על עצמך, ואז אתה חייב לקבל תכתיבים. לכן אין להם ברירה בכלל. אם אני מסכם את דבריך עד הנה, אתה אומר ככה, הקבינט והממשלה החדשה, שאיננה חדשה, זה הכל מאותו סוג שהתקבץ לו יחדיו, בעצם כולם הם שייכים לעבר, אותו עבר שבו כל הקונספציה נבנתה וקיטון הצבא, שזה דבר חשוב מאוד מאוד. ישב פה אלוף בריק 1.5 שנה וזעק את הדברים הללו, כולל את העניין של התחמושת שאתה מעלה עכשיו, ובעצם אתה מסופק, תגיד לי אם אני מפרש אותך נכון, הפרשן של הפרשן, אתה מסופק האם אפשר להגיע להכרעה באמצעות הממשלה הזו? אנחנו, מה שאפשר להגיע באמצעות הממשלה הזאת זה לעבוד לפי התכתיבים האמריקאים. עכשיו, האמריקאים רוצים להכריע את החמאס, כן? אז תהיה אולי אשליה שהכרענו את החמאס. למה הם רוצים להכריע את החמאס? כדי להמליך את אבו מאזן, לסיים את הפיצול בין יהודה ושומרון ועזה ולהקים מדינה פלסטינית. אובמה אמר את זה. אובמה אמר את זה, ביידן אמר את זה הלילה. אוקיי, אין סיכוי אולי, אבל שיהיה ברור שזה מה שיש להם בראש, וזה פשר התמיכה, חלק מהתמיכה. חלק הוא באמת אינסטינקטיבי, רפלקס אנושי למה שקרה. אבל חלק, זה מה שעומד מאחורי ההתלהבות שלהם לתמוך בנו, כדי להחליף את החמאס באבו מאזן.